היורה ואני. כתבה ריקי זקן. היורה, פתאום הוא מתגלה. עננים אפרוריים והשמיים אפלים. ציפור מסתתרת ואני ששואלת, מתי השמש חוזרת? היורה, גשם ראשון השנה, גשם ראשון לעונה. היורה, שולח ריח, את כולנו משמח, כל חי וצומח. היורה, גשם ראשון של סתיו, סתיו בחלוני עכשיו, סתיו דופק בגב. ואני ששואלת, מתי השמש חוזרת? היורה יורד, ראשון בסתיו, מפיץ ריחו הטוב, ערב, עכשיו.